הגברים הישראלים הביאו תוצאות בכל כך הרבה דברים, הביאו תוצאות במדעים, הביאו תוצאות באקדמיה, בהייטק, אבל כל מה שקשור לבחורות במדינה הזאת זה הדבר, בחורות פה יש להם רמת טמטום שאני לא ראיתי בשום מקום על כדור הארץ. ביצית יותר יקרה מזרע, וגברים, אל תשנאו אותי על הסרטון הזה, אבל אני חייבת פשוט להגיד את האמת. אישה היא יותר יקרה מגבר. מלכים שהיו רואים אצל בחורה, לאורך היסטוריה, שהיו רואים אצל בחורות שלא מביאות להם ילדים, היו זורקים אותם ומביאים עוד 10 במקביל. לא מעניין להם את הביצה מהביצית שלך, הם יחליפו אותך למישהו אחר. איפה לעזאזל? אני חושב שהיא רואה משהו בטיקטוק והיא מתרגמת, ועל בסיס זה הבן אדם הולך ועושה לאנשים קורסים. זה שהרשתות החברתיות נתנו לנשים ערך בתקופה הזאת זה delusional value, היא מדברת על זה. אני חושב שהגברים הישראלים נתנו לבחורות פה תחושה שהן יותר מדי חכמות, הן לא סותמות את הפה ומזיינות המוח והן לא מבינות איזה שטויות הן מוציאות מהפה. כל סיפור שאתם רואים על שושלת של מלוכה, כמה בחורות לעזאזל רבות עד מוות על השושלת הזאת. כמה בחורות רבות מוות על זרע של מלכים, זרע של אנשים שהם נמצאים בפסגה. כמה מריבות יש על הדבר הזה. מה שקורה ומה שנראה לי לא מבינה שהיא מתכוונת, כנראה עשתה את האוניברסיטה שלה בטיקטוק, אז אני חושב שהיא מנסה לדבר על הערך של, היא מדברת על הערך של הצדדים, היא אפילו לא יודעת שרוב הגברים היום מלקיקים לרוב הבחורות, אבל בטופ לא נמצאים הבחורות, בטופ נמצאים הגברים שהגיעו לטופ, או גברים שהגיעו מבתי מלוכה, או גברים שנמצאים במשפחות אצולה ולא משנה מה לאורך ההיסטוריה. תמיד נשים והחברה רבה על זרע של גברים. אני חושב שהיא מתבלבלת בין בן אדם שפאקינג מעונן ומשפריץ לכל הכיוונים לבין כמה הערך של אותו זרע שווה. רוב הגברים רבים על כל הנשים, אבל רוב הנשים שמות את העיניים שלהם על רבע אחוז של גברים מהחברה הזאת, והזרע שלהם הוא יקר למות, הרבה יותר מהביצית שלך, והרבה יותר מביצית של כל בחורה ממוצעת היום, שחושבת שהאינסטגרם הפך את הציצי והתחת שלה לאולי פוסי ואולי ציצי.